תודה, אני מאוד שמח על ההזדמנות לדבר איתכם, תודה על ההזמנה. אני אעזר במצגת בהתחלת הדברים שלי, ואני מיד אנסה לעשות את זה. תכף, אני מקווה שכולם יראו טוב את מה שאני מציג, האם כולם רואים ורואות בסדר? יופי. אז אני רוצה לדבר איתכם על המצב הזה שאנחנו נמצאים בו, המצב של המשבר, ומה בעצם אפשר לעשות מולו. קודם כל, הדבר הראשון שאני רוצה להגיד, זה שאנחנו, כמו שכולנו יודעים, נמצאים במשבר מאוד מסובך, אבל המשבר הזה מאוד מאוד קשה לדעת, ומאוד קשה להבין איך ייראה העולם אחרי המשבר. בעצם המשבר הזה הוא צומת. זו פרשת דרכים. במשבר, כמו בכל משבר בהיסטוריה, אנחנו יכולים ללכת בכיוון אחד, אנחנו יכולים ללכת בכיוון אחר, אנחנו יכולים ללכת שמאלה, ואנחנו גם יכולים ללכת ימינה. זה מה שקרה גם במשברים הגדולים הקודמים בהיסטוריה. המשבר הכלכלי הכי גדול של המאה ה-20, המשבר הכלכלי של שנת 1929, הוביל בגרמניה לעליית היטלר לשלטון, ולשלטון הנאצי, אבל בארצות הברית של אמריקה הוא הוביל לעליית רוזוולט לשלטון, ולהנהגת מדיניות ה-New Deal, שבעצם הובילה את ארצות הברית לכיוונים יותר מתקדמים, יותר צודקים, יותר שוויוניים. אנחנו במשבר בעצם צריכים להבין, כמו המילה הסינית, שבמשבר יש סכנה, אבל יש גם הזדמנויות. המילה משבר בסינית כוללת בעצם שתי מילים, את המילה סכנה ואת המילה הזדמנות. גם במשבר הקורונה אנחנו רואים סכנות מאוד גדולות, סכנות בריאותיות, סכנות כלכליות, סכנות חברתיות, אבל אנחנו גם רואים הזדמנויות. אנחנו רואים סולידריות חברתית, מערכת הבריאות שלנו מבוססת על סולידריות חברתית, אחיות ורופאות ורופאים ועובדות ועובדים שלפעמים לא מקבלים תנאים טובים, אבל מקדישים את כל האנרגיה שלהם כדי להגן על החיים שלנו ועל הבריאות שלנו. אנחנו רואים הרבה צורות של סולידריות במשבר הזה, גם אצלנו בארץ וגם בעולם. אז המשבר מייצר גם סכנות גדולות, אבל הוא מייצר גם הזדמנויות וגם אפשרויות. במשבר הקורונה מדברים על גלים. הקריקטורה הזאת, אני חושב, די מראה את המציאות שאנחנו נמצאים בתוכה. יש גל אחד גדול, שהוא הגל של הגל הראשון, מה שכתוב פה COVID-19, הוא הגל של הסכנה הבריאותית. יש אנשים שמתעלמים מהסכנה הזו, יש כאלה שאומרים, רק תרחוץ את הידיים והכל יהיה בסדר, כמו שאומרת הקריקטורה, אבל זה לא יהיה בסדר. אם אנחנו לא ננקוט באמצעים מול הסכנה הבריאותית, הגל הזה של המשבר הבריאותי יכול לשטוף אותנו. אבל מאחורי הגל הזה, אנחנו רואים גל עוד יותר גדול, ובמובנים מסוימים אפילו יותר מסוכן, שהוא הגל של המשבר הכלכלי הגדול, שכבר אנחנו רואים אותו סביבנו, והוא יכול גם הוא להטביע את כולנו באמת, ולהרוס את ה... להרוס חיים של מאות מיליוני בני אדם שהופכים למובטלים ואין להם בעצם שום עתיד. אז אנחנו רואים את שני הגלים הגדולים האלה שמאיימים עלינו, הגל הבריאותי ואחריו הגל העוד יותר גדול של המשבר הכלכלי, אבל במבט יותר רחב ויותר כולל על המציאות, אנחנו צריכים בעצם לראות שמאחורי הגל השני יש גל שלישי, שהוא גל עוד יותר מסוכן ועוד יותר גדול, והוא הגל של משבר האקלים. תראו, משבר האקלים, כמו שאני מניח כבר אמרו לכם, זה לא שאלה של נוחיות, זה לא שאלה של לשים מזגן, משבר האקלים זה התמוטטות של החקלאות, התמוטטות של הכלכלה, התמוטטות של החברה, והמשבר האקלים יפגע, כמו שאני בטוח שמאירה אמרה בשיחות הקודמות, קודם כל בעניים ובמוחלשים. משבר האקלים נראה הרבה יותר קשה ביישובים בדואים, ערבים בדואים לא מוכרים בנגב, מאשר הוא נראה כשיש לך וילה עם בריכת שחייה בחצר האחורית. אז מי שהולך להיפגע קשה ממשבר האקלים, זה הם קודם כל העניים והמוחלשים. אנחנו אומרים שאנחנו כולנו באותה ספינה,
אבל אנחנו לא באותה קומה באותה ספינה. יש כאלה שנמצאים מתחת, יש כאלה שנמצאים למעלה. כשהספינה טובעת, אלה שנמצאים למטה נפגעים יותר והרבה יותר קשה. אני אמרתי קודם שקשה לנו להעריך איך ייראה העולם אחרי משבר הקורונה, כי המשבר הוא בעצם צומת. אבל דבר אחד שאנחנו למדנו ממשבר הקורונה, זה שכשאנשים נמצאים מול סכנות גדולות, כמו הסכנה לחיים שלנו ולבריאות שלנו, אנשים מוכנים לעשות שינויים מאוד גדולים. תראו למשל את התמונה הזו של שדה התעופה, ריק, אנשים מקבלים את זה, לא נוסעים לחוץ לארץ, אנשים מקבלים הרבה דברים אחרים, מבטלים חתונות, מבטלים אירועים, לא נפגשים עם סבא וסבתא, לא נפגשים עם הנכדים, כדי להגן על הבריאות. אנשים מוכנים לעשות שינויים גדולים כדי להגן על החיים ועל הבריאות. את הדבר הזה שאנחנו למדנו במשבר הקורונה, אנחנו צריכים לנצל כדי להתמודד גם עם המשברים הכלכלי והמשבר האקלימי, שהוא משבר כלכלי חברתי מאוד מאוד גדול שמאיים עלינו. ואנחנו רואים את התחלת ההתמודדות הזאת. אנחנו רואים את התחלת ההתמודדות הזאת כאן, אפילו כאן בארץ, אתם רואים בתמונה העליונה, זו תמונה שצולמה בלשכת הנשיא, ריבלין, כאשר אנחנו אצלו בעצם השקנו תוכנית מאוד שאפתנית בישראל להתמודד עם משבר האקלים, ובדרך גם להתמודד עם אי שוויון חברתי ועם אי שוויון כלכלי, ולייצר פתרונות יותר טובים של תחבורה ציבורית, ולייצר פתרונות יותר טובים של אנרגיה מתחדשת, בנגב ובמקומות אחרים, תוכנית שאנחנו קוראים לה שינוי כיוון, אתם רואים את ההשקה הזו בבית הנשיא, זה קרה ממש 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 כמה ימים לפני התחלת משבר הקורונה, ואתם רואים בתמונה התחתונה את חברת הקונגרס הצעירה הדמוקרטית מארצות הברית, אלכסנדריה אוקסנו קורטז, או בראשי תיבות AOC, כאשר היא משיקה את התוכנית המאוד שאפתנית שהיא מובילה, שנקראת ה-Green New Deal, כן, זה בהמשך ל-New Deal של הנשיא רוזוולט שאני הראיתי בתמונה הקודמת, Green New Deal, תוכנית של שינוי חברתי, כלכלי, סביבתי ובריאותי, כדי לייצר יותר צדק, וכדי להגן על החיים, הבריאות והעתיד של בני האדם כאן, וזה לא מקרה, שמי שמוביל את התוכנית הזו, זו אישה צעירה. כי אנחנו רואים בכל תנועת האקלים בעולם את מקומן של נשים בהובלה של היוזמות, בקידום היוזמות האלה. אלכסנדריה אוקסנו קורטז בקונגרס האמריקאי היא דוגמה נהדרת. היא בסך הכל נבחרה לקונגרס בפעם הראשונה לפני שנתיים, ומאז היא מטביעה את החותם שלה על ידי היכולת לאתגר את המערכת הפוליטית, ועל ידי הרבה הרבה שיתופי פעולה עם כוחות וגורמים בשטח. דמות אחרת של בחורה צעירה, יותר נכון נערה צעירה, גרטה, אותה צעירה שוודית, שבעצם הפכה להיות לסמל של המאבק של בני הנוער בעניין האקלים, היא דוגמה לאישה צעירה, נערה, שהצליחה בעצם להוביל המון אנרגיה, המון התגייסות, המון התלהבות של אנשים ונשים צעירים בכל העולם כדי לקדם שינוי בנושא האקלים ובעצם בנושאים החברתיים שאנחנו מתמודדים איתם. אז אני מנסה לומר לכם שהסיפור הגדול של המשברים שבפנינו, גם המשבר העכשווי הבריאותי, גם המשבר הכלכלי שמאחוריו וגם משבר האקלים העוד יותר גדול שמאיים על כולנו מאחורי כל זה, אלה סכנות מאוד גדולות. אנחנו לא צריכים לזלזל בהן, אנחנו לא צריכים להכחיש אותן, אנחנו צריכים לראות אותן במלוא העוצמה והחריפות שלהן. אבל אנחנו גם צריכים לראות את הכוחות שמתארגנים בכל העולם, את האנשים והאנשים שיוצאים למאבק ויוצאים לפעילות, את האנרגיה העצומה שקורית היום בעולם ומצליחה לגרוף אליה אפילו פוליטיקאים ממסדיים. נבחר נשיא חדש לארצות הברית, לא יודע בדיוק להגיד מה הוא יעשה ומה הוא לא יעשה, אבל אני קורא את ההצהרות שלו בנושא משבר אקלים, הוא אומר זה הסכנה הכי גדולה, זה האתגר הכי גדול, אני מתכוון להתגייס כדי להילחם בסכנה הזאת, אני מקווה שהוא יעמוד במילים החשובות האלה, אבל לפחות כרגע אנחנו יכולים להגיד שהמילים הם מילים נכונות.
אז אנשים ונשים שנלחמים, נאבקים, מצליחים לייצר שינוי. אז אני שוב מודה לכם על ההזמנה ומאחל לכם להיות חלק מתנועת השינוי המרגשת הזאת שקורית היום בכל העולם.